לכבוש כל פסגה עסקית, הפודקאסט שעוסק בכסף, הצלחה ועסקים, עורך ומגיש ניב נשיא. שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף של לכבוש כל פסגה. היום יש לנו פרק מיוחד. אנחנו נעשה פרק משותף יחד עם הלשכה, עם הפודקאסט של הלשכה, כל מכל. ואני נרגש להציג לכם את נשיא לשכת רואי החשבון בישראל, הוא ולא אחר חברים, חן שרייבר, איזה כיף שאתה איתנו, שלום. אהלן, כיף לי להיות פה. אז היום אנחנו נעשה פרק שהוא יהיה קצת חדש עבורך, אנחנו נדבר עליך קצת, אוקיי? תספר לנו מנקודת מבטך על המקצוע, מקצוע ראיית החשבון, על התהליכים שאתה מוביל, והכי חשוב, כיצד יעזור לבעלי העסקים שלנו פה בארץ. טוב, בוא נתחיל צעד צעד. אז זהו, רגע, לפני שנצלול, בוא תספר לנו קצת ככה על הניסיון התעסוקתי שלך, על התרומה שלך בלשכה עד ערב הבחירות שלך. ברצון רב, אתה יודע, עכשיו אני בצד של המרואיין, אז אנחנו בכל מכל של לשכת רואי חשבון, צילמנו עד כה 14 פרקים, אז 9 כבר עלו לאוויר, והעשירי בימים הקרובים, אבל שם אני יושב, אני לא מראיין, אבל אני שותף לשיחה. פה אתה רוצה שאני אדבר בעיקר עליי, ואחר כך על מה שאני עושה, ואחר כך מה טוב לעסקים וטוב לרואי החשבון. אני שמח שהזמנת. ואני אתחיל מזה שבעצם אפשר לומר שנהיה נשיא הלשכה הראשון, שבעצם צמח מחברות. אני את הקריירה שלי עשיתי בחברות עסקיות, בכמה קבוצות גדולות במשק, הייתי CFO, סמנכ"ל כספים, של רשת אייס ושל אוטודיפו ושל מגה ספורט ובשלומו ובחברות משמעותיות. עשיתי גם 2 הנפקות לבורסה בתל אביב, הנפקות IPO ועוד כמה הנפקות אג"חים, ובעצם מימשתי הרבה מאוד חלומות של רואי חשבון שמתחילים דרך ובוחרים ללכת לכיוון הזה של חשבות וניהול כספים. אבל מן הסתם העבודה שלי הייתה תמיד מול רואי חשבון, אם זה מבקרים, ואם זה בנושא של סוקס, ואם זה בביקורות אחרות, והכנות לתשקיפים, ויצא לי לעבוד עם מרבית המשרדים, בעיקר הגדולים, והעולם של המשרדים היותר קטנים, עד לפני 10 שנים פחות היה מוכר לי. פחות היה מוכר לי כי זה לא היה בטריטוריה שבה אני הייתי. ב-2013 אני סיימתי את פרק השכיר של חיי, ויצאתי והקמתי לי משרד, שהתחיל כמשרד בוטיק לייעוץ לחברות של שירותי ניהול כספים חיצוני, של בקרות פנימיות, של לא אודיט. לא ביקורת, לא ראיית חשבון. נכון, הקלאסית, המסורתי. אבל זה גם זה הגיע, תכף תשמע, אבל עשיתי את המעבר לאט לאט, מהעולם הזה של המבוקר בחברות גדולות, לאחד שבא לסייע לחברות יותר קטנות ובינוניות, ועסקים יותר קטנים, איך לנהל את התזרים שלהם, איך לנהל את התוכנית עבודה והתקציב שלהם, איך לעשות את הביזנס שלהם מוצק, איתן, יציב יותר, כי מצאתי באמת שהרבה מאוד בעלי חברות ועסקים, הם יכולים להיות מצוינים בתחום שהם מבינים בו, אם זה ביבוא, ואם זה בייצור, ואם זה בלמכור, והם יכולים להיות מעולים בכל הדברים האלה, אבל יש להם חולשה בנושא של ניהול הכסף, ניהול התזרים, המימון, האשראי. תן לנו דוגמאות ככה, כן, איפה הבעיות, איפה המחלות שאתה היית רואה? למשל, דוגמה מאוד בולטת, זה נושא ההון החוזר. נושא ההון החוזר, מה שנקרא working capital. אני אומר לך שאם תעשה עכשיו בדיקה, סקר, אצל הלקוחות שלך, בסדר? אין להם מושג מה זה הון חוזר. בדיוק, כל אחד יבדוק, יגידו לך מה זה הון חוזר, מה זה הדבר הזה. אנחנו מכירים עובר ושב, אנחנו מכירים פקדונות, הוא לא יבין שאנחנו בעצם מדברים על משהו שהוא בתוך העסק שלו. שעסק שלא יכול לנהל את התזרים השוטף בכוחות עצמו, זה נורא אדומה גדולה. עכשיו, כמה מילים, רגע, כמה מילים רק תגיד, מה זה הון חוזר, אתה יודע, בכל זאת יש לנו מאזינים. הון חוזר, נגיד את זה בשפה פשוטה, זה אם אני עכשיו
מכיר את העסק שלי ויש לי בחודש הוצאות קבועות והוצאות משתנות, אני משלם שכר ואני משלם שכר דירה וכו' וכו' וכו', ואני יודע כמה זה בסך הכל, 1,000,000 שקל לצורך הדוגמה, אני יודע שיש לי להוציא. מצד שני, ההכנסות הן יותר משתנות. יש חודשים טובים יותר, חודשים טובים פחות, תקופות שוק כאלה וכאלה. גם הגבייה לוקח לפעמים... והגבייה, נכון, כן, ועדיין אני צריך להוציא את ההוצאות הקבועות האלה כל הזמן אותו דבר, ומן הסתם גם את ההוצאות המשתנות המשמעותיות, כמו הפיירול, השכר עבודה, זה לא כל כך מהר מתאים את עצמו לשינויים בשוק, לא כל כך מהר מפטרים את האנשים, זה תהליכים. נכון. בזמן הזה, אם אני לא יודע לדאוג שהכסף שנכנס מהלקוחות שלי, תכף אני אסביר איך נכון לעשות, אבל שהוא מספיק בשביל לשלם את אותם הוצאות חודשיות, אני נכנס לגירעון בניהול של התזרים השוטף שלי. זה במילים פשוטות, וזה אומר, אני צריך להגדיל עכשיו אשראי בבנק, אני צריך לקחת אוברדרפט, מה שמכירים, או אשראי לזמן קצר, אונקולים וכולי, ובעצם העסק שלי עכשיו הוא לא ממש בריא, בעיניים של מומחה שמסתכל ומבין פיננסים. ואנחנו רואי החשבון, גם מי שעובד בבעל משרד ועושה אודיט, מבינים את העניין הזה. ויודעים להסביר ללקוח שהוא חייב לדאוג שימי הלקוחות, או הימים שהוא נותן אשראי ללקוחות שלו, אם זה בצ'קים דחויים שהוא מקבל, אם זה בכרטיסי אשראי בתשלומים שהוא מקבל, הוא חייב לדאוג שזה יהיה קצר לעומת האשראי שהוא מקבל מהספקים שלו, בכל הסוגים. ויש דרכים להנזיל את זה, נקרא לזה ככה, כאשר אין ברירה נגיד, ובתנאי השוק אני חייב לתת 8 תשלומים ללקוחות, אחרת לא יקנו אצלי, נניח שזה זה המחשבה שלו, אז הוא צריך ללכת לדרכים של מנקים כרטיסי אשראי, מנקים זה, והמילה ניקיון, שפעם אולי הייתה נשמעת קצת מפליגה, פלילית אפילו, העולם הזה השתנה חברים, היום העולם של הפעילות החוץ-בנקאית הוא מוסדר, אני לא מדבר על אותם חברות שוליים, שעושות ניקיונות כאלה של שוק אפור, ושמי שמגיע אליהם הוא באמת בסיכון גבוה מאוד, אני מדבר על אלטרנטיבות לאשראי הבנקאי, שעולות קצת יותר, לא הרבה יותר, דרך חברות שחלקם נסחרות בבורסה, ומפוקחות על ידי רשות שוק ההון, ורשות איסור הלבנת ההון, ושמה יש אלטרנטיבות לגיטימיות, טובות, יש עוד שיטות של פקטורינג, ויש גם את חברות האשראי עצמם, של כרטיסי האשראי, נכון, שפשוט רוצות גם להזין אותך בעוד אשראי, והם מקדימים לך את התשלומים. כל הדברים האלה, אם עסק לא נותן עליהם את הדעת, הוא יכול למצוא את עצמו בקשיי נזילות. וכשאתה נכנס למקום של קושי בנזילות, אז פתאום הבנק מסתכל עליך פתאום אחרת. ואז הוא מתחיל להקשות עליך יותר. כן, נכון? בטח. עכשיו רגע. ביטחון, תרגיע אותי. יפה. עכשיו, אז אני רק אשלים לך את ההתפתחות העסקית שלי. אני ב-2013, כמו שאמרתי, פתחתי את המשרד, והלכתי לכיוונים האלה של הייעוץ הזה, לחברות, איך לעבוד נכון, איך לא להגיע, ואם הן כבר נמצאות באיזשהו סוג של דיסטרס, איך משתקמים ולא מדרדרים כבר בסוף אולי לחדלות פירעון או פשיטת רגל, מה שאנשים נוהגים להגיד. לקח את הנושא המעניין של עולם הפיננסים. כן, אני חושב שבעלי עסקים מאוד מתעניינים בזה. מאוד, זה הביזנס. ואני מאוד ממליץ להם, שגם אם אין להם אפילו מישהו כזה, אפשר להתייעץ עם רואה החשבון שעושה לך את הביקורת ועושה לך את הדוחות, ומגיש לך את הדוחות למס הכנסה. אני בטוח שכולנו יודעים לתרגם להם ולנתח להם את המאזן ואת הרווח והפסד ולתת להם קצת טיפים. ואני חושב שרואה החשבון המבקר יכול להרחיב את הכובע של הייעוץ, של השיפור, של התהליכים והביצועים של הלקוחות שלו, וזה יתרום להם וגם יכול להביא עוד מקור הכנסה כמובן, כי הכל זה שעות עבודה, ועל שעות עבודה מקבלים שכר עבודה. בערך לפני 3 שנים, חיברתי את הפעילות הזאת שלי, יחד עם משרד רואי חשבון
של אח שלי, שקוראים לו אלון שרייבר, אוקיי. והיום המשרד נקרא שרייבר את שטרייבר, שרייבר את שרייבר, גדול. כן, זה נחמד, ואנחנו נותנים את כל המעטפת, ממה שקראת, ביקורת, כן, השירותים המסורתיים, כן. ביקורת, שכר, הנהלת חשבונות. הנהלת חשבונות, דוחות מס, וכל מה שסיפרתי, על הייעוץ. שאני מביא על הייעוץ ועל השבחת חברות, קראתי לזה. יפה. אז זה בעניין של העסק הפרטי, אבל הפעילות הציבורית היא מה שממלא אותי בשנתיים האחרונות. אני בתפקיד 1.5 שנה, אבל שנה שלמה לפני כן הייתי ממש בתוך קמפיין, עברתי בכל הארץ, ביקרתי משרדים מהכי קטנים של אדם אחד ושל שניים, ועד המפלצות הגדולות, כי רציתי, באיזשהו שלב כבר הייתה לי את התחושה שאני כנראה ייבחר, אבל רציתי להבין מה אני בא לעשות שם, מה הדברים הכואבים, מה הדברים הזה, ובסוף, בגלל שאני יודע שיש לך הרבה מאזינים שהם בעצם בעלי עסקים עצמם, אז אני אומר שבסוף הדברים שאני ראיתי שצריך לסדר, לשפר בעולם ראיית החשבון, הם גם יביאו ערך לבעלי העסקים, ובאמת נכנסתי למסע שמוכיח את עצמו משבוע לשבוע, שלשכת רואי חשבון הופכת להיות הגוף המרכזי בכלכלה ובמשק הישראלי, גם בקבלת ההחלטות בירושלים, אצל המחוקקים, ועדות הכספים וכו', וגם בפעילויות השונות שאנחנו עושים לרואי החשבון, ותכף נצלול לשם, כן, נדבר על זה. שחושפים אותם יותר ויותר לביזנס, לעולם העסקים, ומבחינתי כל רואה חשבון, גם אם הוא היום עסוק בביקורת ובהנהלת חשבונות ובדוחות מס, יכול לצמוח ולגדול יחד עם הלקוחות שלו ולקוחות נוספים, כאשר הוא יפתח את הדעת ואת הייעוץ והזה לעולם העסקים. אז זה היה המוטו שלי בכניסה, ואם תרצה אני אספר לך על דברים שעשינו. על זה אנחנו הולכים לדבר, אבל רגע, אנחנו עדיין, עוד לפני שאנחנו צוללים, בוא רגע עוד ניתן רגע את ההסתכלות שלך. איך לדעתך נתפסים רואי החשבון היום בעיני בעלי עסקים, בעלי חברות? איך אנחנו נתפסים? זה עוד נקודה שבאמת צריך לשפר אותה, אני קורא לזה שיפור בתדמית ובמעמד המקצוע. אני והחברים פה איתי בהנהגה עושים מאמצים כל הזמן להראות לבעלי עסקים שבעצם הרואה חשבון הוא השותף הכי טוב. הוא השותף הכי טוב. תראה, אין עוד מקצוע שכולל בתוכו מניפה כל כך רחבה של עיסוקים ויכולות. אין מה לעשות, זה מתחיל מביקורת ובקרות ותקציב וניהול כספים וסיכונים פיננסיים ומערכות מידע ואין סוף, מניפה מטורפת. וכשכל הדברים האלה אוספים אותם, נכון, אז יש דברים שאתה יותר מתמחה ופחות מתמחה, אבל בגדול, בניגוד אולי לעולם עורכי הדין, ששם אתה חייב התמחות מאוד ברורה, ספציפית, כן. כדי להיות טוב ולשרת לקוחות. אצלנו במקצוע, יש לך הרבה מאוד תחומים שאתה יכול להיות טוב בהם, ולהביא ערך ללקוחות שלך ולעסקים. והאנשים, ה-DNA, ההון האנושי הזה, שלומד כל כך הרבה שנים, ועובר בחינות הכי קשות, ועובר הכי הרבה שנות התמחות, ואולי רק הרופאים עוברים את הדבר הזה כמונו לפחות, אולי באמת, אני אומר, אולי רק הרופאים. ממש. מי שלא עבר את זה לא יבין. לא מבינים. לא מבין על מה אנחנו מדברים. אבל מה שזה נותן, זה שבאמת אתה הופך להיות אחד שיכול להביא לבעלי עסקים תוצאות נפלאות, ואם נשפר את התדמית הזו ונבנה את המיתוג בצורה כזו שהעסקים יבינו את הערך, אני אומר את זה פה, הם גם ישלמו לך יותר, הם ישלמו יותר. כשהייתי בכובע של מנהל כספים, CFO, חשב בהתחלה, כל שנה שהיינו יושבים לעשות תוכניות עבודה, היה בא בעלים של החברה, גם אם זו חברה ציבורית, נסחרת והכל, אומר, איפה מקצצים? בתקציב בהוצאות, ואז אומר,
תראו אצל הרואה חשבון. בואו נוריד אצל הרואה חשבון. עכשיו, מאיפה התפתחה האמרה הזו? היא התפתחה ממקום של תפיסה שרואה החשבון הוא בעצם בא לעשות ביקורת, הוא סוג של היסטוריון, אוסף מספרים, מה יוצא לי ממנו? הוא מספר לי מה היה. אני רוצה לדעת מה עושים קדימה, והוא מספר לי מה היה. ומהתפיסה הזאת אמרו, אוקיי, אז אם אפשר קצת לקצץ לו, ובוא נוריד לו, ובוא זה, כי אנחנו חייבים אותו, אבל כן, אם היו פותרים אותנו, היינו מסתדרים בלעדיו. ממש. ואני אומר לך, שכל עסק שעבר תחת ידיי, או כל רואה חשבון ששמע אותי מדבר, מבין היום, שרואה חשבון מביא מלא ערך לעסק, אילו רק שני הצדדים יפתחו את התחום הזה ביניהם, בשיח ובמחשבה, וזה דו צדדי. גם רואה החשבון ששומעים אותי. רואה חשבון שרוצה באמת להביא ערך לעסקים, הוא חייב לצאת מהמשבצת הזאת של הטכנאי שרק אוסף מספרים, מגיש למס הכנסה, לבנקים או למי שצריך, למוסדות, אגב, גם בחודש בחודשו, כמובן. כן. צריך לצאת מהמשבצת הזו. להיות יותר מעורב. ולהיות יותר מעורב בעסקים עצמם, ומותר. אין פה עניין של אי תלות. זה בסדר כשאתה יושב עם הלקוח שלך על דוחות, ואתה מסביר לו אותם, ואתה מראה לו איפה האורות האדומים, ואתה מראה לו איפה אפשר לשפר. זה לגיטימי לחלוטין, ואין פה שום בעיה, אני אומר לך את זה פה בהקלטה. לגמרי. מעבר לזה, אפשר לשלב כוחות. זאת אומרת, אם יש לך איזה לקוח, שאתה עושה לו את הביקורת, והוא עסק נגיד שיש לו גודל מסוים לא קטן, נניח 10 מיליון שקל מחזור, אולי יותר, 20, 30, כדאי גם להמליץ לו שיקח ייעוץ, זה בסדר, מרואה חשבון אחר או מיועץ פרילנס, שיקח שירותי ייעוץ של הליווי הזה, של ההשבחה, של השיקום העסקים, ומדברים אחד עם השני, ומשלבים את הכוחות, ואני מכיר את זה, כי עשיתי את זה, וראיתי איזה ערך זה מביא לבעל חברה, שתן דוגמה, אתה ביקשת דוגמאות. לגמרי. חברה לא קטנה, מחזור של 40 מיליון שקל, בעולם של יבוא מכשירים בענף מסוים, והוא עובד הרבה מאוד שנים, 30 שנה, או 40 שנה. עסק טוב, עסק עם שולי רווח יפים. מה הבעיה? הבעיה שהוא עם רואה חשבון שמלווה אותו הרבה שנים ועושה לו את כל הדוחות וכו'. וכל שנה שהם באים ויושבים, אז הוא אומר לרואה חשבון, תשמע, יש לי מחזורים גדולים, אני עובד נורא קשה, אני מחזיק הרבה עובדים, בסוף נשאר לי 500,000 שקל, בשורה התחתונה, או 1,000,000 שקל. שוב, זה דוגמה. נכון. מישהו אחר יגיד, נשאר לי 100, או נשאר לי 50, זה לא קורה משנה. הרבה, רואים את זה הרבה. הרעיון הוא שנשאר מעט, נשאר לו מעט. אם הוא הולך ועושה את זה באחוזים מהמחזור, הוא יוצא לו 1%, 2%, 3%, לא טוב, לא מספיק לו. זה לא הרשתות הגדולות הקמעונאיות, אני לא יודע אם אתם מכירים את המספרים, אבל שאתה הולך לשופרסל, או ליוחננוב, או לרמי לוי, עסקים שמגלגלים 4 מיליארד, 5 מיליארד, שופרסל 14 מיליארד שקל, כן, אז שמרוויחים 3%, זה המון כסף. נכון. אבל לא בעסקים קטנים ובינוניים. ושמה, פשוט אמר לו יום אחד הרואה חשבון, אתה יודע מה, מוישה, בוא, אני אכיר לך מישהו שהוא יועץ לשיפור ביצועים עסקיים, לשיפור ההתנהלות הפיננסית, תראה מה הוא יכול להביא לך. ואני אומר לך שאני מכיר לא מעט מקרים, שאחרי שנה ושנתיים, פתאום העסק מרוויח 3 ו4 מיליון בדוגמה שלנו, והוא לא עשה הרבה שינוי, אבל מה הוא למד דרך אותו רואה חשבון שבא אליו? הוא למד ממנו שהוא לא מתמחר נכון את המוצרים. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם הוא לא מעמיס את כל מה שצריך על אותו יבוא, אז הוא חושב שהיבוא עלה לו שקל, במקום 1.5 שקל, ואז שהוא מוכר אותו ב2, הוא בטוח שהוא מרוויח הרבה כסף. נכון. אבל בסוף, כשבא רואה חשבון ועושה לו את הדוח, הוא אומר לו, לא, ידידי, זה לא העלות שלך, העלות שלך האמיתית היא 1.5 שקל. אחר כך, כשהוא מתחיל להבין שבעצם הוצאות השכר הן באחוזים גדולים מדי מהמחזור בחברות דומות, אנחנו גם יודעים להביא בנצ'מרק. אתה יכול להגיד לו, תשמע, נגיד יש לך עסק בסוג מסוים, נגיד ניב, יש לך לקוח,
שהוא בעולם של, אני יודע מה, פלאפונים, בסדר? יש לו חנות, הוא מביא טלפונים, מוכר טלפונים, מתקן, לא משנה. ואתה יכול לבדוק מה קורה אצל עסק דומה, באזור אחר או באותו אזור, איך אתה עושה את זה, אז אולי השני הוא לא לקוח שלך, אבל אתה מאתר מי הלקוח, אתה פונה אליו, שואל אותו מי הרואה חשבון שלך, אתה מרים טלפון לרואה חשבון השני, אתה אומר לו, אחי, תגיד, זה נראה לך הגיוני, שעולה רווח ככה, רווח גולמי כזה וזה, אנחנו יודעים להביא בנצ'מארק, לא צריך לקחת עבודות בעשרות אלפי שקלים בשביל לדעת מה קורה בשוק שלי, בסדר? ואז אתה גם מכוון אותו יותר טוב, הוא לומד ממך לתמחר, הוא לומד ממך לעשות מעקב נכון אחרי מלאי, מה זה חודשי מלאי, דיברנו מקודם על הון חוזר, אנשים משכיבים מלאים, וזה מעיק על אותו הון חוזר, על אותו תזרים שוטף, זה מעיק, כי הסחורה הזאת עלתה כסף, והיא שוכבת על מדפים, לא נדבר שהיא גם עד שתמכור ותקבל את הכסף, זה חודשים רבים, נכון. ואת זה, צריך לממן את הפער הזה. איזה בעל עסק לוקח את זה בחשבון, הוא לא חושב על זה בכלל, ומי מממן את הפער הזה, כמו שאתה אומר, עוד אשראי ועוד אשראי, ובעולם היום של ריביות, שהריבית של בנק ישראל היא 5, אז מה אנחנו נדבר? לא, אז אתה פחות מ10, אתה לא מגייס אשראי. שקרה. זה מטורף. ממש. איזה תוכנית עסקית עומדת ב10% מימון? ולכן החשיבות של הכנסת רואה חשבון לתוך העסק שלי, להבין את מה שקורה אצלי, להסביר לי תמחור, להסביר לי ניהול מלאי, להסביר לי ניהול מימון נכון של האשראים שלי, להראות לי איפה יש לי הוצאות גבוהות מדי יחסית למחזור שלי, להראות לי איפה יש לי זליגות, אחר כך לראות באיזה תחומים אני יכול לשפר מחירים. אני יכול לקחת עכשיו, לפתוח את זה לאיזה סוג של מכרז קטן, ולעשות לו שיפורים בכל הסעיפי הוצאה שלו וכדומה. יש אינסוף דברים, ואת זה רואי חשבון עושים. את זה רק רואי חשבון יודעים הכי טוב לעשות. שקרה. בסדר? וזה מה שאני ממליץ פה אולי בשיחה הזו, למי שמאזין לנו. מעולה. עוד דבר שהתייחסת לביקורת, שבדרך כלל רואה חשבון בא ומכין את הדוח, ואז מתחיל לך איזה שוק, סחר, מה, אבל הציעו לי ככה, מה שלא מבינים, הרבה בעלי העסקים לא מבינים את מהות העבודה שלנו, הם מבחינתם, אם הציעו פה 4 ופה 10, זו אותה עבודה. לא מבינים שיש אנשים, מי מכין לך את הדוח? דוחות זולים חבר'ה, זה אומר שאנשים חסרי ניסיון, באים ומשחקים שבצנה על הדוח שלך, ומי אמר שהם באו וקיזזו לך את כל ההפסדים שמגיעים לך, ומי אמר שהם ניתחו לך שם את הבנקים כמו שצריך. יש כל כך הרבה חשיבות לדברים האלה, ורואה חשבון טוב חוסך המון כסף, לא רק בפן העסקי, כמובן גם בפן המיסויי. איך אנחנו יכולים לחסוך? וחבר'ה, דוחות זולים וביקורת זולה, לא עושים את זה, כי אתם צריכים להבין, העסק צריך להרוויח. ואם עושים דוח זול, שמים עובדים זולים, חסרי ניסיון שעושים את עיקר העבודה, ורק בא איזה רואה חשבון, מסתכל ונותן איזה קשקוש. אני לגמרי מתחבר למה. כי הם לא מכירים את העבודה שלנו, הם מבחינתם הציעו להם הנהלת חשבונות ב1,000, או הנהלת חשבונות ב3,000, זה אותו דבר, פשוט הוא יקר, והוא לא מבינים שיש מרצדס ויש פיאט. אולי באמת זה נכון לחדד את הנקודה הזו. אבא שלי, זיכרונו לברכה, תמיד היה אומר, ובטח אנשים מכירים את המשפט הזה, מה שזול יקר ומה שיקר זול, וגם כשהיה לו מעט כסף, אז הוא קנה את המכונת כביסה הגרמנית, ואת הזה הגרמני, כי הוא חשב שגרמני זה הכי טוב, וזה. אז אני אומר, הפספוס פה, זה מה שדיברנו קודם. הלקוח צריך להבין, שכשהוא בוחר רואה חשבון, זה כמו לבחור עכשיו מכונית טובה, בהשוואה, עוד פעם, גרמני, מול סיני, מול יפני, לא משנה, ואותו דבר בכל מוצר אחר. שירותי רואי חשבון, אני רוצה שיבינו העסקים, שזה סוג של מוצר שמביא ערך, ברגע שמביאים ערך, הלקוח מוכן לשלם. אם הלקוח חושב שכל מה שהרואי חשבון מביא לו, כמו שנתת פה דוגמה, ואני לא מסכים שזה מה שאנחנו מביאים, שזה רק איזה דוח ורק איזה זה, והוא מגיש לי ומחתים אותי, אז ברור שהוא לא מבין למה הוא צריך לשלם, אז הוא ילך להכי זול. אני אומר, עסק שרוצה להצליח, צריך להבין שהרואה חשבון שלו יכול לגרום לו להצליח, ויש לא מעט כאלה, אני מכיר הרבה מאוד חברות ועסקים גם קטנים, שמבינים למה כדאי לשלם לרואה חשבון טוב.
זה משרת אמון. נכון. על לב, אם אין לך כימיה איתו, ואתה רואה שהוא לא תורם. אתה יודע מה? אפילו ברמה שרואה חשבון זה כמו ספר שאתה לא מחליף, או כמו אנשים, כן, אני אומר לך, וההסתכלות הזאת צריכה פשוט לקבל ספין חדש, וזה גם תלוי בנו הרואה חשבון. אני בטוח שלקוח שיושב מולך ניב, וההיכרות שלנו הקצרה, ואני מתבונן בך, אני בטוח שאתה יודע להסביר לו למה השירותים שלך הם הכי טובים, למה הוא יקבל ערך הכי הרבה, למה אתה יודע לחסוך לו במיסים הכי הרבה, וכו' וכו' וכו'. ואם אתה יודע להסביר את זה ומביא קבלות ותוצאות, אני בטוח שהוא יהיה מוכן לשלם לך כמה שאתה שווה. לגמרי. זה אבל אתה יודע איך זה מגיע. אלה הלקוחות שבאים מפה לאוזן. נכון. החבר אמר לי, תשמע, אצל ההוא שילמתי 40, אצלך שילמתי רק 10,000 שקל מס. נכון, וזה הכסף הגדול. והם לא מדברים, מה אתה אומר להם? הם מקבלים. אני מבין את זה. יושרה. וזה נכון, כי קודם כל תזכור שיש לנו מקצוע שהדגל שלו זה יושרה, נאמנות, הגינות, וזה משרת אמון. עכשיו, אם אתה גם מקצוען, ואתה יודע להביא כסף, וזה בסדר, כי זה התפקיד שלנו. נכון, מותר לנו. שיהיה ברור פה על השולחן. מי שמקבל רישיון ממדינת ישראל, אנחנו מקבלים את הרישיון מהמדינה, משרד המשפטים, לעסוק בראיית חשבון, הוא מצד אחד נאמן למדינה, הוא ידווח, הוא לא ירמה, אבל מצד שני, יש לו הרבה מאוד דרכים להיטיב עם הלקוחות, אם הוא מבין את מקצוע טוב, אם זה בעולם המיסים, אם הוא מבין נכון, חובה איפה להכניס את זה, בדיוק. בפסק דין שפורסם, כן. חובה על רואי החשבון לחסוך במס ולעשות בוודאי, מס. בוודאי, אין שום עניין שהמדינה תיקח מעסקים מה שלא צריך לקחת. לצערי, אנחנו רואים שזה קורה הרבה בכל מיני דברים. מדינת ישראל לא מספיק, בעיניי, ואני אומר את זה במקומות שאני מופיע ונמצא, לא מספיק תומכת בעסקים הקטנים, בתקופות קשות במיוחד, שצריך להקל. סתם, בוא ניקח דוגמת הקורונה, בסדר? עוד לא שכחנו ממנה, אבל בסוף נשכח, אבל ייקח קצת זמן עד שהיא תיגמר ותיעלם לנו מהראש. אנחנו ראינו מענקי קורונה, וראינו עסקים שלא הצליחו להחזיר את המענקי קורונה. עסק שלא הצליח להחזיר עדיין, יש אפילו כאלה שעדיין, לא הצליח להחזיר את המענקי קורונה, אני, בתפיסת העולם שלי, יוצא מתוך הנחה שהוא פשוט עוד לא מסוגל להחזיר. אף אחד, מבחינתי, לא מנסה לקחת את הכסף ולהיעלם, ולגנוב. אבל מה יקרה אם אתה לא תיתן לו את הזמן להחזיר אותו? הוא עלול פשוט לקרוס, גם לא יחזיר את החוב למדינה, כי העסק ייסגר. העסק יגיע לפשיטת רגל, ייסגר, ולא יהיה ממי לגבות. ומצד שני, אולי כדאי לנו לעשות הכל כדי שהעסקים ישרדו. אתה שואל אותי, התשובה היא כן. מדינת ישראל צריכה שעסקים ישרדו. עסקים שמשגשגים, מביאים צמיחה, מביאים פרוספריטי, המחירים לא עולים, כשיש הרבה שוק שהוא מאוד חופשי, הוא פתוח, הוא תחרותי והוא בריא, אין סיבה לעליות מחירים, אין סיבה למדדים מתפרצים, והיינו שם. אני חושב ש10 שנים לא דיברו על מדד במדינת ישראל. זה לא היה אישיו. כל העולם היה מדדים. היה רגוע יותר. כן. אבל אנחנו חווים עכשיו כמה וכמה, אני יודע שעסקים הקטנים באמת עוברים תקופה נורא קשה וארוכה. נכון. שזה התחיל עם הקורונה, ואיכשהו יצאנו מהמגפה, ועדיין מלקקים פצעים כל מיני עסקים, אז הלכנו לעולם של מלחמה בין אוקראינה לרוסיה, שמשפיע על כל העולם, ואז מחירי הגלם עלו בכל מקום, והגענו למדינת ישראל, שגם מעבר להשפעה מקרו של כל העולם, יש לנו את המדינה שלנו שעוברת סערה, כבר במשך כמה, שנה כמעט, 3/4 שנה, סערה מטורפת, לכאן או לכאן, יכולים כולם להגיד מה שהם רוצים, אני לא התבטאתי פוליטית כלום על העניין הזה, אבל כל הזמן אמרתי דבר אחד, אנחנו כלשכת רואי חשבון חרדים להשפעות החמורות, הכלכליות של הדבר הזה, וזה
ידוע, למי שלמד גם כלכלה, שווקים הם דבר מאוד מאוד גמיש ודינמי, ומגיב בצורה לא צפויה לאירועים אקסוגנים, מה שנקרא. וברגע שאתה מפר את המשוואה, ולא נותן לעסקים ולכלכלה להתנהל כרגיל, ואתה מאיים על היציבות, אי אפשר לדעת לאן זה מדרדר. אי אפשר לדעת. כן, כדור שלג, הדבר הזה... כן, היום בבוקר אני ישבתי בישיבה עם הרבה עורכי דין של דן אנד ברדסטריט, כן. על חברות שמגיעות לחדלות פירעון וכולי. התחזית היא לא טובה. מה? תן לנו קצת מספרים. דיברו היום על 600 חברות יזמות נדל"ן ובנייה, שעל פי המדדים של דן אנד ברדסטריט נמצאות על סף חדלות פירעון, 600 חברות. זה מטורף, חבר'ה. כן. אגב, הבנק ישראל פרסם באחד החוזרים שלו, באחד הדוחות, עוד לפני העלאות הריבית, סיכון אשראי חמור ליזמי הנדל"ן. כן. עכשיו אחרי העלאות ריבית, הנה, מגיע... וזה למי שיש לו, אם זה רואה חשבון שיש לו לקוחות כאלה, או מי מהמאזינים, צריך לתפוס את המושכות חזק ולחשוב טוב טוב, קשה לגייס כסף. מאוד. ואם מגייסים מספרים אסטרונומיים, הריבית היא אסטרונומית. הריבית, כן, כן. ואפילו תראה, המכרזים של מינהל מקרקעי ישראל עכשיו, שרק לפני שנה על כל מכרז התפרעו קבלנים ונתנו מחירים מטורפים על הקרקע, עכשיו אף אחד לא ניגש. עד כדי כך. וואו. אז בוא נגיד ככה, אם אפילו בלי קשר לרואי חשבון, לא רואי חשבון, אני מציע לכל העסקים עכשיו להיות מאוד מאוד זהירים, להדק חגורות. להדק חגורות, כן. זה כולל גם את המשמעויות הפרטיות. אתם יודעים, אי אפשר לנהל עסק שהוא בתקופה קשה, ומצד שני, להמשיך לנהל חיים פרטיים שניזונים על הפרנסה מהעסק, שהיא לא מותאמת. לא מותאמת לרמת חיים. למציאות של העסק. כן. כי אז זה מתפוצץ לך בפרצוף, אם זה במכוניות ובתים ומה שלא יהיה. אפשר. וגם לזה רואה חשבון הוא יועץ טוב. גם אם אני קונה את האוטו בליסינג או בטריידין או בזה, לא יודע לחשב, לא יודע מה נכון, רואה חשבון יפתור לך את זה. נכון או לא? לגמרי. אז כן, זה ההמלצה. אתה רוצה קצת לדבר על הלשכה? עכשיו אנחנו נגיע ככה, עשינו איזה בריף ארוך אפילו. אז עכשיו אני רוצה שנדבר קצת על השינויים שאתה מוביל, אוקיי? פה בלשכה. תכף אנחנו נזכור אותם, כן? ואיך הם מקדמים ויקדמו גם את בעלי העסקים, גם אותנו מול בעלי העסקים. אז בוא נתחיל רגע בשינויים שאתה מוביל כרגע, אתה יכול... אני חושב אני מניתי לפחות 7-8. אני אולי רק אגיד את הדברים העיקריים. כן. קודם כל, אני חושב שהדגל המשמעותי ביותר הוא המהלך של צירוף של 6,000 רואי חשבון צעירים לתוך הלשכה. 6,000 זה מספר עצום. כן, כן. קיבלתי לשכה לפני שנה וחצי עם 12,000 חברים, ואנחנו עומדים על 19,000. מטורף. מתוך השבע שהצטרפו, אני חושב שלפחות 5 הם חבר'ה של גיל 35 ומטה. ואני גאה מאוד על זה, כי הכנסתי לתפקיד בתקופה שצריך לעשות מעבר בין דורי בתוך הלשכה, בין אנשים שהובילו בעבר, לבין מי שאמור להוביל אותנו בשנים הבאות. ובעצם עשיתי משהו שלא נעשה פה עשרות שנים, וזה פתיחת השערים. וזה לא היה לי פשוט, וזה לא היה לי קל, והיו לי מלחמות קשות עם כל מיני אנשים, אבל עמדתי על זה ושכנעתי שבלי הצעירים אין למקצוע עתיד, והלשכה היא בעצם פה בשביל לשרת את המקצוע. נכון. בשביל לקדם אותו, בשביל לדחוף אותו, בשביל להביא אותך ליותר עסקים, בשביל להגיד לעסקים למה אתה חשוב, מה שאנחנו בדיוק עושים פה כרגע. והצעירים היו מנותקים מהמקום הזה בגלל שאף אחד לא רצה לפתוח להם את השערים, וזה שינוי תפיסה לחלוטין. מבחינתי לשכת רואי חשבון לא שייכת לא לנשיא הלשכה, ולא לוועד מרכזי, ולא לאף פעיל ציבור שנבחר פה, אלא לחברים. רק לחברים. ואצלי
כבר רואים את זה, זה לא אמירות, זה לא סיסמאות. כי אני מאמין בזה, כי בלי זה המקצוע לא ילך למקומות שאני רוצה שילכו, ולכן קודם כל פתחתי את השערים, הכנסתי את הצעירים, ויש ועדת צעירים שגם אתה חלק ממנה, ויש מלא מלא פעילויות. אני בעניין הזה באמת, כשאני רוצה משהו, אז אני נהיה לארג'. ופה נהייתי לארג' גדול, ולא אכפת לי מהביקורת, שאני רואה שצעירים מתחברים ובאים לקורסים. אגב, קמנו פה אקדמיה, שקראנו לה אתנה, אתנה זה אלת החוכמה, ה-wisdom. וזה פשוט לא יאומן כמה אנשים לוקחים חלק ומשתתפים בקורסים. צמאים לזה. שאנחנו בדיוק צמאים לזה, הצעירים בעיקר, אבל אני רואה גם חברים מגילאים יותר מתקדמים, שנמצאים 10 ו-20 שנה במקצוע, פתאום נוערים, כי נתתי הנחיה מאוד מאוד ברורה. התכנים צריכים להיות אקטואליים, חמים, פרקטיים, שבן אדם בא, עשה קורס, לקח לפחות דבר אחד מהקורס הזה, שהוא יכול מיד לממש אותו ולהשתמש בו. אם לא, זה לא מעניין. קורסים של לימודים בשביל ההשערה ובשביל לדקלם ולעשות מבחן יש באוניברסיטה. נכון. עשינו את זה. כשאתה בא לגוף כמו לשכת רואי חשבון לעשות קורס, אתה צריך לקבל ערך אמיתי לעבודה שלך היומיומית. אגב, זה לא רק למשרדים, גם אם אתה חשב, גם אם אתה מנהל כספים, אותו דבר. פתאום יש תכנים, יש הרבה מרצים יוצאים מן הכלל, נכון. עשית אתה גם כן שני קורסים. קורס אחד, מעצמאי מתחיל למשרד פעיל, שבאמת נותן כלים אמיתיים, איך עושים את התהליך הזה, איך עושים אותו נכון, ועכשיו קורס חדש שמחר עולה לאוויר, אנחנו היום יום שני, 19/6 עושים את ההקלטה, מחר עם המיתוג. המיתוג משרדים, חבר'ה, לא היה דבר כזה. לא היה. ואני חייב רגע להגיד פה מילה. אתה לא מבין כמה אני דוחף את זה. אתה לא מבין כמה אני מפרסם. בפרטי שלי אני יושב בלילה בבית ומעיף את זה לקבוצות וואטסאפ ומשגע את האנשים ומטרלל אותם כדי שיעלו. ככה צריך, חבר'ה, אתם צריכים להבין רגע משהו, אני חייב להתייחס פה לנושא של הצעירים. אני במקרה נמצא בוועדת הצעירים תחת ארד סימון התותח, כן. וחייבים להבין, אנחנו מדברים פה על איך רואה חשבון יכול לעזור פה לכם לבעלי עסקים, והכנסת הצעירים קודם כל ללשכה זה דבר הכרחי, ומה שעשית זה השבחת הצעירים, עם הקורסים, ימי עיון שבועים. הימי עיון, הזומים השבועים, אתה לא מבין איזה מהפכה זו, באמת אני אומר את זה. אני בעצמי הייתי מופתע מהכמויות של המשתתפים, מאות אנשים עולים לזומים של 2, של 3, בכל הנושאים, מע"מ ומיסים ודיבידנדים, ואתה יודע, אין סוף נושאים, וכל שבוע יש משהו, ועולים, נרשמים, מאות. תשמע, זה חסר תקדים, זה רק מראה למאזינים שיש להם עסקים, כן. זה רק מראה כמה רואי החשבון הם אנשים שצמאים לידע ולהתקדמות ולהתפתחות מקצועית, כן. וזה ישרת אחר כך את העסקים האלה שלנו. וזה קטע נדיר, ואני אומר לך, הזכרת את ארד סימון, שהוא באמת יש לו מניות יסוד בעניין הזה, כי הוא הרים את הכפפה, אנחנו התחברנו בערך שנה לפני הבחירות או חצי שנה, והייתה כימיה, אתה מדבר תמיד על כימיה בין לקוח לבין רואה חשבון, הייתה פה כימיה ואנחנו מעיפים את הדבר הזה, ולפעם הבאה ניב, אתה גם בפנים. בעזרת השם. אתה איתי ואיתו ביחד לידינו, בשביל לדחוף עוד יותר חזק, שמעתם? יאללה. סגור. אז דיברנו על האקדמיה, דיברנו על הזומים. אקדמיה, דיברנו על הזומים, אז שזה הימי עיון. יש לנו את הקמת מרכז הכשרה. הכשרה שזה אתנה, דיברנו, מלא קורסים פרקטיים. עכשיו בוא נדבר על ההשמות. עכשיו השמות. זה מאוד מאוד חשוב. צעירים חייבים מקום שיכול אולי לעזור להם במציאת עבודה. צעירים ובכלל, כל רואה חשבון, כן. בכלל, נכון. מחפש עבודה. אני אגיד לך, אתמול בדיוק בהרצאה שנתתי, משך החיים הממוצע של תפקיד מנהל כספים בחברה, 3.5 שנים. כל 3.5 שנים בממוצע, ה-CFO הזה או מנהל הכספים, זה רוצה להתקדם להמשיך הלאה. אבל אצל בעלי משרדים, אתה פותח משרד,
שנה, שנתיים, 3 ראשונות קשות יותר באופן טבעי כמו בכל עסק, לגמרי. אבל אם עלית על המסילה ואתה מתחיל להתפתח, זה להרבה מאוד שנים, כי יש ערך גדול מאוד בצבירת הניסיון והגדלת כמות הלקוחות וכו'. ואני הבנתי שיש את השלב הראשוני הזה, שרואי חשבון מסיימים התמחות, מקבלים את הרישיון, נשארים במשרדים עוד 2-3, בעיקר במשרדים הגדולים. אנחנו יודעים שמעל 80% מהמתמחים הם ב5 המשרדים הגדולים. זה המצב. למה? משום שיש איזושהי הבנה או תחושה שרק אם הייתי במשרד גדול אני אמצא אחר כך עבודה. אבל דווקא בעולמות של המשרדים העצמאיים, אני אומר לכם, לומדים יותר במשרדים הקטנים והבינוניים, לומדים הרבה יותר. כלומר, אם שומעים אותנו סטודנטים, אנשים שמתמחים עכשיו, או לפני התמחות, והם רוצים לסמן להם את הדרך, תנסו להחליט עם עצמכם, כבר בנקודה הזו, לאן אני מייעד את עצמי. האם למסלול של קורפרייט, של חברות, של חשב וזה, אם זה מה שמושך אותי? ואז זה משרדים גדולים לעשות נכון, התמחות חד או משמעית. אולי אני, כן, הולך לכיוון של עצמאי בעתיד, זה מה שמדליק אותי, זה מה שאני רוצה לעשות, אז אל תחששו ללכת ולהתמחות במשרדים היותר קטנים. לגמרי. אתם תלמדו שם המון, אתם תתפתחו משם, וזה, אז אנחנו הקמנו מרכז השמה, שכבר מההתחלה בניתי אותו על שת"פ עם גוף חיצוני גדול, כי תראה, במנגנון הלשכה אי אפשר לעשות הכל, וגם לא בהכל אנחנו מומחים. ואם אני מביא משהו לחברים, לקהל כל כך גדול, אני רוצה שהוא יהיה הכי טוב שיש. ולכן לקחנו גוף חיצוני, הקמנו מערך השמה באמת משמעותי ביותר, ויוצאים להביא את הלקוחות. הבעיה היא לא לקבל קורות חיים, אלא להביא משרות. ולהביא משרות אתה צריך לצאת ולשווק את זה, וזה מה שאני עושה. ולא רק אני, יש פה עוד בנות, מנהלות שעושות את זה. בקיצור, יש... כמה זמן זה כבר באוויר? זה כמה חודשים. וכבר כמה הצלחות יש לנו כבר שזה מאצ'ינג? עשינו כמה עשרות, ובתפקידים לא קלים, בתפקידים גם בכירים. כן, זה תהליך, חבר'ה. כן, זה תהליך, ואני מאמין שאנחנו נגיע למצב שבאמת, קאונט-אפ, קראנו לזה ככה, שמרכז ההשמה של רואי החשבון בתוך הלשכה יהיה מוביל בישראל, וכל מי שיחשוב שהוא רוצה לגייס רואי חשבון, הטלפון הראשון שלו יהיה לפה. זה המטרה שלי, ואני מאמין שזה יקרה. אמן. עכשיו תראה, יש לנו, אפרופו אנחנו מדברים על הנושא של להיכנס יותר לעולם העסקי של הרואי חשבון, יש לנו גם את הפורומים של הסקטורים העסקיים בישראל, הארנה. זה מהפכה. זה מהפכה. תן לנו כמה מילים על זה. זה משהו שלקחת לשכה למקום חדש, שהיא לא הייתה בו בעבר, היא הייתה בעיקר מתעסקת עם הנושאים מקצועיים פנימה, אבל פחות עבודה החוצה, פחות חיבור למגזר העסקי, וכמו שאמרנו פה בכל אורך הדרך, אני רוצה שלשכת רואי חשבון ורואי החשבון יובילו את העסקים במדינת ישראל, אם זה בצד של המבקרים והיועצים, וגם אם זה בצד של יושבים בראשי אגפי הכספים, ולצורך כך הקמנו 7 סקטורים, נדל"ן, ביטוח, בנקאות, קמעונאות ומסחר, הייטק ובריאות, ותשתיות ותחבורה. זאת אומרת 7 סקטורים, שבכל סקטור כזה יש ועדת היגוי, שבה יושבים 4 CFO'ים הכי בכירים בישראל, בחברות הכי מובילות של התחום. זאת אומרת, אם נדבר על סקטור הבנקים, אז יש לך את ה-CFO של פועלים, לאומי, מזרחי ודיסקונט. בסדר? הבנקים ובינלאומי. כל 5 הגדולים ומרקנטיל. אתה יודע מה? כל השישייה יושבים שם במקרה הזה. והתפקיד שלהם זה ליצור תכנים, כנסים ואירועים שקשורים לתחום הבנקאות. עכשיו אני אומר לך, זה מעניין את כולם, בדיוק. גם רואה חשבון שהוא בעל משרד, ויש בוקר של עיון, או זום, או זה שמדבר על מה קורה היום בבנקים. הרי הלקוחות שלך
הם צרכני אשראי בבנקים. אתה גם רוצה לשמוע מה הכוונות שלהם עכשיו, איפה הם הולכים להקל, איפה הם רואים מנועי צמיחה, אולי זה מתחבר לך ללקוחות. אז חשוב גם את זה להכיר, וזה הסקטורים העסקיים. עוד דבר נוסף שאני חושב ששווה לנו לקדם אותו יותר, התחלנו, זה הנושא של השיתופי פעולה בינלאומיים. היה כנס בדובאי. נכון, אוקיי. היה מאוד מאוד מוצלח. מצאתי מקורות וקשרים כדי לתת עזרה לעסקים שרוצים לפתח, אם זה בדובאי ואם זה במדינות אחרות. אני רוצה שידעו שיכולים דרך רואי החשבון שלהם לפתח את העסקים. זאת אומרת שאם לקוח בא אליך ואומר לך, תשמע, אני חושב שאני יכול לעשות פעילות בטורקיה, אוקיי. למשל, זה קורה. אתה אומר, יפה, אתה אומר לו, תקשיב, אני לוקח את המשימה, אני עכשיו הולך ללוות אותך בכל התהליך, מההתחלה ועד הסוף. איך אתה עושה את זה? אתה מגיע לפה, אתה מקבל אצלנו תדרוך, אתה מקבל אנשי קשר, קונקשנים, במדינות שכבר הגעתי אליהם, ואני הולך להרחיב את זה. הגעתי באיטליה, הגעתי באמירויות, הגעתי בטורקיה. קיצור, לאט לאט. אני גם דרך אגב סיכמתי עם המנכ"ל של המשרד לשיתוף פעולה אזורי. אתה יודע שיש משרד שיתוף פעולה אזורי. והמנכ"ל שלהם סיכמנו שאנחנו נעשה בקרוב, לא יודע כמה, נראה כמה תקציב הוא יוכל להעמיד לזה, נעשה בתל אביב ועידה כלכלית, שהתפקיד שלו הוא בעצם יותר לוגיסטי, של המשרד, יותר לוגיסטי ותקציבי. התפקיד שלי להביא את נשיאי לשכת רואי חשבון מאותן מדינות עם משלחות לפה. אנחנו מדברים על טורקיה, יוון, קפריסין, ירדן, מצרים, מדינות האמירויות, יש שם גם את בחריין, נדמה לי שאפשר לדבר איתם, ולעשות את זה פה בישראל, שהמטרה של הכנס הזה תהיה מינגלינג וחיבורים בין רואי חשבון מפה לרואי חשבון מהמדינות האלה. ואז העסקים יוכלו דרכך להגיע. כי עד עכשיו אני מפנה אותם לחבר'ה שמתעסקים בבינלאומי. לא, אתה מעולה. תלמד את זה ואתה תוביל אותם. זה מתבקש כי היום כל כך קל היום להשקיע במקומות אחרים, זה כל כך נפוץ היום, כל בן אדם שאני כבר יש לו דירה בבודפסט או ביוון, וזה כל כך מתבקש כי מדברים איתי על זה המון. נכון. וואו. אני מקווה שנפתח את זה זה בדיוק חזרה. הנקודות חבר'ה, שאיך רואה חשבון באמת יכול לעזור לכם כבעלי עסקים, כל הכלים והארסנל שיש לנו. נכון. ופודקאסט של הלשכה, כל מכל. פודקאסט של הלשכה, כל מכל. אתה הובלת את זה. נכון, הקמנו את זה, אנחנו יושבים פה עכשיו באולפן הזה. תודה לכם על זה. בכיף, והשיתוף פעולה הזה גם כן שבאת היום, אני מאוד שמחתי עליו. הפודקאסט שלנו, בינתיים בשלב זה אנחנו ראיינו בעיקר רגולטורים בכירים, הבאנו לפה את החשב הכללי, הבאנו את המפקח על הבנקים, והבאנו את מנכ"ל בנק לאומי, והייתה פה יושבת ראש של ישראכרט, והיה פה הסמנכ"ל כספים של קבוצת הפניקס, והיה פה יושב ראש של מנור המבטחים, ומנכ"לי משרדים, אני כבר לא זוכר את כולם, 2-3 מנכ"לי משרדי ממשלה. ואני. ואתה, ולמה אני עושה את כל זה? באמת, בשביל מה אני עושה את כל זה? ראשית, אני מאוד אשמח שאנשים יאזינו וכמה שיותר, אבל בסוף, כשאנשים כל כך בכירים, כל כך חשובים, הם מקבלי החלטות ולא פוליטיקאים, הם לא פוליטיקאים, זה מה שצריך להדגיש פה, באים לאולפן ההקלטה של לשכת רואי חשבון, זה אומר שאנחנו בכיוון הנכון, ואנחנו באמת תופסים את המקום המוביל בכלכלה ובמשק, ומבינים שבבניין הזה, וכל החברים האלה, ה-19,000 חברים שיש פה, אנחנו האנשים שצריכים להוביל, ולהנחות וללמד, ולפתח את העסקים האלה. וזה הגאווה שלי. זה יופי. ונמשיך עם כל הכוח. יאללה. זה מעולה, זה גם, אגב, אתם תראו את זה, את הכוח שיש ללשכה, אנחנו מביאים להרצאות, מרצים מקצועיים מכל מיני ענפים, ושאתה אומר להם, בואו חבר'ה, בואו להרצות בלשכה, אוקיי,
בסדר. בואו, קדימה, איפה חותמים, סרג'ו? רוצים לבוא, רוצים. ממש רוצים. אין מה לדבר, בקטע הזה כן, אוקיי. ייעול מערכת שם זה המערכת שהתקשורת שלנו, של המשרדים, נכון. מול רשות המיסים, גם את זה. אנחנו רואים את השיפור, את התקשורת, אתם לא יודעים כמה זה קריטי, זה הצינור חמצן של המדינה, אנחנו הרי מביאים את הכסף למדינה בסוף. נכון, ותמיד היה בעיות עם המערכות האלה. אני יכול להעיד על זה שנכנסתי לתפקיד, על החודש הראשון, הגיע 15 לחודש, קיבלתי, אני זוכר את המספר, 76 וואטסאפים שונים מאנשים, שמתלוננים על שם, שמתוסכלים, שמבזבזים שעות, שיושבים בלילות, כמובן אף אחד לא משלם על זה, וזה היה נורא והיום, ואמרתי שאני יוצא למלחמה על הדבר הזה, ובכל מחיר, ואני לא עושה שום חשבון אישי, ואין לי שום בעיה של ניגוד עניינים, אבל חייב לעשות משהו עם העניין הזה, ובאמת זה התחיל מזה שהפצרתי בראש רשות המיסים ערן יעקב פעם אחר פעם אחר פעם, ולא ראיתי מספיק שיפור, העליתי מדרגה, ישבתי עם שר האוצר נכנס לתמונה, זה היה אביגדור ליברמן, נכנס לתמונה, החליפו מנכ"ל בשם, ישבו עם העובדים בשם, ועשו כל מיני פעולות, אני לא מנסה לזקוף את זה לזכותי, כנראה שהדברים האלה היו קורים מתישהו, כן. אבל אנחנו יעצנו את זה מאוד חזק, על ידי הלחץ שהפעלנו, ועשיתי את זה באופן אישי, כי רציתי לראות את האנשים מקבלים מענה לדבר הזה, ואני שמח לומר שבחודשים האחרונים כמעט ואין פניות, תמיד יהיה קצת, תמיד יהיו בעיות, תמיד יהיה פה ושם נפילת מערכת בעולם טכנולוגי, ותמיד יהיו כאלה שלא ידעו להפעיל טוב, או שהטכנולוגיה והברזלים אצלהם עוד לא מספיק משוכללים, כל הדברים האלה קיימים ויקרו, אבל בגורף יש שיפור דרמטי, ואני מאוד שמח על זה, זה באמת משהו שאני יכול להרגיש בנוח לקחת עליו את הקרדיט. יאללה, יפה. חבר'ה, תראו, אנחנו באנו, אמרנו, נעשה את זה רעיון, 20 דקות, 40 דקות, אני יכול לשבת לך עוד שעתיים. נעשה עוד פעם. אז זהו, אני יכול לשאול עוד כמה שאלות קטנות? יאללה, קצר, כי פשוט אני מבין שהזמן... לא דיברנו על ההסדרה של המקצוע, כן, על החוק, להכניס את לשכת רואי החשבון, עד היום הוא גוף וולונטרי, חבר'ה, הלשכה, אין לה שיניים, וכן עמל רבות, תכף יספר לנו ככה בכמה מילים. זה באמת משהו שקשה לי להכניס בקצרה, זהו, ואיך זה איתו? אבל אני אגיד בכמה מילים מה זה, כאילו למה אנחנו צריכים ולמה אנחנו רוצים, ובכמה מילים איפה זה עומד. אוקיי. אז קודם כל, מה זה ולמה זה, זה דבר שגם אני, ככל שחלפו החודשים והשנים, הבנתי עד כמה אני לא מבין לעומק את החקיקה בנושא מקצוע ראיית החשבון, את חלוקת הסמכויות בין הלשכה למועצה וכל מערכת היחסים ביניהם, והייתי חי בעולם שסיפרו לי, יש פה 4 נציגים, יש ככה, הם מטפלים בזה, כביכול הכל טוב, הכל זה, והבנתי שהכל לא טוב, הבנתי שבעצם מועצת רואי חשבון, אין לה לא כלים, לא אנשים, וגם לא רצון, בכלל להתמודד עם בעיות של רואי חשבון, יום אחרי שקיבלו רישיון. עד שהם מקבלים רישיון, הם יושבים על הראש שלך עם הבחינות, ועם ההתמחות, והאגרות, וזהו. ואז אתה מקבל רישיון, וכל שנה תשלם, ותהיה בריא. זהו, רציתי לשאול אותך. ואני באתי ואמרתי, רגע, מה קורה פה? מה, כל רואה חשבון, יום אחרי שקיבל רישיון, הוא עכשיו חי עם עצמו, באי בודד, לא מתעדכן, לא לומד, לא אוכפים אתיקה עליו, איפה אנחנו חיים? והתלונות עם השנים גם התחילו להצטבר, שאנשים באים ומתלונים, אומרים תשמע, יש כל מיני פרסומים לא אתיים ברשתות חברתיות, עם מחירים שהם לא מחירים ראויים למקצוע שלנו, הכבוד נרמס, ברגע שהכבוד נרמס והמעמד נרמס, בדיוק מה שדיברנו מקודם, איך הלקוחות רואים אותנו, והבנתי שמשהו פה לקוי, והתחלתי לחפור ביסוד, והתברר שבעצם לפני כמעט 70 שנה, ב-1955, חוקקו בצורה מעוותת בחקיקה, בטעות באותו זמן, חוק שקובע שכל המקצוע הזה, סמכויותיו והטיפול בו והפיתוח שלו ומה שאתה לא תרצה, נמצא בידיים של מועצה שחונה במשרד המשפטים,
שכל חברי המליאה שלה, במקרה יכול להיות שם רואה חשבון, אבל לא בהכרח, יכולים להיות כולם עורכי דין ומשפטנים, והם מנהלים את מקצוע ראיית החשבון. עכשיו, מקצוע ראיית החשבון זה לא עוד מקצוע, זה לא עוד איזה אני לא רוצה להגיד כלום כדי לא לפגוע באף אחד, אבל זה לא מקצוע שאפשר להגיד יאללה, ניקח אותו על הדרך, לא חשוב, נדאג לעורכי דין, נדאג למקצוע עריכת הדין, ורואי החשבון יישארו בצד. זה הרי לא עולה על הדעת, אבל זה מה שקרה. ובכל השנים האלה, מקצוע ראיית החשבון טופל כבן חורג בתוך משרד המשפטים, כן. עוד מחלקה מתוך 40 מחלקות, וכשזה מגיע לעולמות של קונפליקט בין העיסוק שלנו לעיסוק של עורכי דין, כמו למשל ייצוג במיסוי מקרקעין. איזה ביזיון זה. זה ביזיון, אבל אתה צריך להבין שהדבר הזה עבר בחוק שנתן לעורכי הדין בלעדיות על ייצוג במס הכנסה בעסקאות מקרקעין. עכשיו, למה זה כל כך הזוי? משום שמי שבאמת צריך לעשות את זה, זה רואה חשבון. אנחנו הרי יודעים לעשות את החישובים, ואנחנו גם עושים אותם עבור עורכי הדין, מן הסתם שאתה יודע. כן. אבל ככה, אבל לא יכולים לייצג. לא יכולים, כי זה לדבר עם בחוק. השבח. לא יכול לדבר. עכשיו, ברגע שאתה מביא את הסוגיה הזאת לפתחו של משרד המשפטים, הוא באופן טבעי מגן על עורכי הדין. מגן על עורכי הדין, ומנסה לדחות אותנו הצידה. בעניין הזה, זה לא נגמר שם, יש עולמות של חיסיון בין לקוח לרואה חשבון, בנושא של ייעוץ. אני רוצה לתת חופש ללקוחות שאני לא עושה להם ביקורת, בסדר? אני לא רוצה שנעבור על כללי התלות ועל אי גילוי נאות, לא, חלילה. אם אני עושה לך ביקורת, כמו בעולם הקיים, אני לא יכול לקבל חיסיון, ואני צריך להיות אחראי ולעמוד מאחורי חוות הדעת. כן, זה התפקיד שלנו בסוף. יפה מאוד. אבל מה עם כל השירותים הנוספים שאנחנו נותנים? אם אני עכשיו רוצה לתת לו שירותי ייעוץ, וללוות אותו למס הכנסה, בגילוי מרצון, דיברנו על מקרקעין, באיסור הלבנת הון, בסדר, בא לקוח, הוא לא חייב להיות לקוח שלי בביקורת, הוא יכול להגיע אליי סתם כי הוא דפק על הדלת, או מפה לאוזן, והוא אומר, תשמע, אני רוצה לספר לך, שיש לי עכשיו כך וככה, סכומי כסף במדינה כזו וכזו, שאני בשנות ה-80 או ה-90 העברתי את זה לשם, ולא דיווחתי עד היום. יש מקרים כאלה, יכול לקרות, יכול לקרות בכל בית. בכל בית, אני גדלתי בשנות ה-80, אני זוכר את התקופה, גדלתי ב-70, כן, עשיתי לעצמי קצת הנחה, אבל בשנות ה-80 כבר זה היה שנות ה-10 שלי, והבנתי משהו מהחיים, וכולם באותה תקופה היו פותחים חשבונות בנקים בשוויץ. ככה הייתה מדינת ישראל כזאת, שהיית קונה מטבע חוץ, והולך, נוסע ושם אותו בשוויץ. אבל אחר כך העולם השתנה, אנשים רצו להחזיר את הכספים ולהיות ילדים טובים מה שנקרא, ולא פושעים ולשלם, זה אנשים מהשורה, תבין, כמעט בכל בית היה מישהו שהיה עושה את זה. נכון, עם כל המגבלות אז שהיו, אנשים לא הבינו על מה נדבר, מגבלות החזקת מטח, נכון, לא מבינים את זה היום. ואז מה שאני בא ואומר, ויבוא אחד כזה, אליך, ידפוק בדלת ויגיד לך, תשמע ניב, אני רוצה עכשיו להחזיר לפה $1,000,000, בוא תטפל בי, תעשה לי הכי טוב מול מס הכנסה, תעשה לי קצת משא ומתן, תעשה לי זה, ואני אבוא, יביא את הכסף, ישלם, מה שאתה תשיג לי, ולהתראות. ללא חיסיון, אתה לא יכול לטפל בו. נכון. אתה לא יכול, כי הרישיון שקיבלת, מחייב אותך מיד לגלות להם מה שהוא סיפר. אני לא רוצה לגלות להם, אני רוצה לייצג אותו כמו שצריך, ולהביא תוצאה, בדיוק כמו שהעורך דין עושה. לעורך דין אפשר לתת חיסיון, הוא לא חייב שום דיווח למס הכנסה, והוא יכול לייצג אותו עד ההישג. רואה חשבון לא, אבסורד. אז זה עוד מלחמה שצריך לנהל. כל הדברים האלה קשורים לזה שאין למקצוע שלנו מעמד סטטוטורי בחוק. ובשבילי לשכה סטטוטורית זה רק כלי. אני לא צריך את השם הזה לשכה סטטוטורית, אבל הוא מקפל בתוכו את כל העוולות שצריך לתקן כדי שהמקצוע הזה יהיה במקום שהוא צריך להיות בו, וזה בראש ובראשונה לטובת המשק, הכלכלה ואפילו הפרט. ולא ניכנס לזה עכשיו, אבל אני יכול להראות לך הרבה דוגמאות שבסוף
ההסברים לחוק באים מהמקום של טובת המשק. אף אחד לא עושה פה טובה לרואי החשבון. וזה מה שאני מנסה לשכנע את המחוקקים. גם את רומא לא בנו ביום אחד. כן. איך הולך עם זה? איפה זה נמצא עכשיו? איפה זה עומד? יפה. אז ככה. הדברים האלה חייבים לעבור בחקיקה כמובן, אבל באמת בהסכמה או באיזשהו הבנה מול משרד המשפטים. ככה זה. לא רק בגלל שאנחנו כפופים למשרד, אלא בגלל שדברים מהותיים בחקיקה בסוף עוברים בכל תחום, גם דרך משרד המשפטים. ולא צריך לספר לאף אחד שכרגע משרד המשפטים הוא לא בדיוק בקשב לעניין הזה, אז זה הנחה שאני לוקח, אבל אני אומר לך פה בשולחן הזה, ייקח זמן כמה שייקח, בסוף אנחנו ננצח, ואני נחוש עם זה, ואני לא אעצור, וכל, איך אומרים, דלת שנסגרת, נפתח חלון, ובינתיים עד שמשרד המשפטים יהיה קצת יותר פנוי, אני ממשיך לרוץ עם הרגליים, חק אחרי חק, חק אחרי חק, כבר את כל החבר'ה החדשים אני מכיר, מה שאתה לא מכיר, גם מש"ס וגם מהאגודה וגם מצעירים בליכוד וכולי, ואני מכין את התשתית. ואז שיגיע המועד, אנחנו נעשה מה שנקרא פובליסיטי ונצא וננפיק את זה ונביא לציון גואל, ואני פה כמה זמן שצריך, ואם אני צריך לתת עוד קדנציה בשביל להילחם על זה עד הסוף, אני אעשה את זה. כי זה משהו שהחלטתי, כמו אידיאולוגיה, נכון? יש כאלה שיש להם אידיאולוגיה מכל מיני סוגים, על ארץ ישראל ועל זה ועל זה ועל זה. אני פה יש לי אידיאולוגיה שתביא למקצוע ראיית החשבון עצמאות, אוטונומיה, לטפל בו בכוחות עצמו. ויש לזה מקבילים בעולם, אל תדאג, גם בגרמניה, וגם באנגליה מצאתי חלופות, וגם בארצות הברית בלא מעט מדינות, יש כל מיני קומבינציות, כל מיני חלופות, אבל בסוף, במדינות המובילות שלהם, אנחנו רוצים להידמות, נותנים לרואי החשבון עצמאות עיסוק מוחלטת. אמן, אמן כן יהי רצון. עכשיו חן, שאלה אחרונה, לסיכום, איפה תהיה עוד 5-10 שנים, מה תרצה שנאחל לך? אני? אתה? אוקיי, אז אני רוצה ומקווה להמשיך ולתת פה בלשכת רואי חשבון עוד כמה שנים טובות, ואחר כך רוצה להאמין שאני אוכל להתפנות בשביל נכדים. הבן שלי התחתן לפני שנה. מזל טוב. תודה, ואני מחכה, עוד לא הודיעו לי כלום, אסור לשאול שאלות, אבל בעזרת השם יקרה משהו, אני אדע, עוד 10 שנים זה הרבה זמן. אבל בואו נדבר על 3-4 שנים הקרובות, אני פה, אני לא הולך לשום מקום, אני בסך הכל בן 58, יש לי עוד מה לתת, ואני מקווה שחברים רואים את העשייה, מעריכים את העשייה, וככל שאני מרגיש שעושה דברים טובים, והחברים מרוצים, אני פה. איזה כיף. אז חן, שיהיה בהצלחה. תודה רבה לך על השיחה הזאת. מעולה. תודה לאריה, לוי ושי, התותחים. תודה לדניאל סימנטוב שעורך לנו את הפודקאסט. חברים, אנחנו נתראה בפרקים הבאים. תודה. הפרק הוכן בשיתוף המכון הפיננסי לחברות בישראל בע"מ. אני ניב נשיא, רואה חשבון, שותף ובעלים של פירמת רואה חשבון לחברות נשיא קלוגר, ותמשיכו לכתוב לנו, תמשיכו לעקוב אחרינו ולקבל עוד תוכן איכותי. נתראה בפרקים הבאים.